רבותיי הצדיקים והאהובים, בוקר טוב ומבורך, יום טוב, ט"ז בכסלו, הקדוש ברוך הוא ישמח אתכם דורי דורות, אמן. השבת הקדושה הזו נקרא בספר התורה בעזרת השם על רחל אמנו. הפרשה הקדושה הזאת היא נפטרה בלידה של בנה ה-12 הצדיק הקדוש בנימין, ובנה השני אבל בשבט ה-12 בנימין. השבת הזאת היא זה רחל אמנו. ורחל אמנו, הגמרא אומרת, בזכותה תבוא הגאולה השלמה, במהרה בימינו, אמן. איך הפסוק אומר? קול ברמה נשמע. קול חזק, מהדהד, נהי, בכי תמרורים. קול שבכי תמרורים, מי בוכה? רחל. רחל מבכה על בניה. מענה להינחם על בניה כי איננו. אומר לה הקדוש ברוך הוא, כה אמר אדוני, מניעי קולך מבכי, ועינייך מדמעה, כי יש שכר לפעולתך נאום אדוני, ושבו בנים, ושבו מארץ אויב, ויש תקווה לאחריתך נאום אדוני, ושבו בנים לגבולם. רבותיי הצדיקים, האהובים החביבים, רחל אמנו, האמא של עם ישראל, הסוד שלה זה האחדות של העם, זה הוויתור. היא ילדה שני בנים, רבותיי, שניים מתוך 12 זה לא הרבה, 17% בערך. אבל שני הבנים שלה הצילו את כל עם ישראל, יוסף ובנימין. הים ראה וינוס, את מה ראה? את יוסף הצדיק. מי פרנס את כל העם בגלות במצרים? יוסף. איך נקרא בזה בשבת התורה? עוד שתי שבתות. ויוסף הוא השליט על הארץ, הוא המשביר לכל עם הארץ. כולם. בימי מרדכי יהודי ואסתר המלכה. מי הציל את עם ישראל? מרדכי ואסתר. מאיפה הם באו? מבנימין. אתם רואים רבותיי הצדיקים, אומר רבא הרב יורם, יוסף ובנימין הצילו את כל עם ישראל. ככה ההבטחה שנתן לה השם יתברך לרחל אמנו. מה הסוד של השתיקה, הוויתור, הענווה? ככה רבותיי השמחה של השם יתברך, זה האחדות של עם ישראל. להיות כולם מאוחדים רבותיי, בהנהגה של השם יתברך, של תורתנו הקדושה. לא לתת לכל מיני קולות רקע, חס ושלום, להפריע לעם ישראל. יש פה רבותיי עכשיו בימים האלה משימה מאוד קדושה להשמיד את החמאס הרשעים לגמרי. זה הדלת של המשיח, זהו מספיק. נתנה מהצער של הגלות, בעזרת השם יתברך. רבותיי הצדיקים צריכים להשמיד את החמאס לגמרי. נהרגו רבותיי הצדיקים ביום שבת קודש, שמחת תורה רבותיי הצדיקים. דרך אגב רבותיי הצדיקים, חס ושלום, בלי כוונה, בלי כוונה, יש כאלה שחס ושלום אומרים, משתמשים במושגים כמו חס ושלום השבת השחורה או משהו כזה. רבותיי, שבת קודש זה יום הכי קדוש בעולם. בשמחת התורה זה הכי קדוש בעולם. זה שבת קדושה מאוד, שהיה שם צער מאוד גדול לעם ישראל. אבל להימנע מלומר השבת השחורה. השבת קדושה מאוד, קרה מה שקרה, צער מאוד גדול. למה הדבר דומה רבותיי הצדיקים? לאחד דוגמה למשל, שהיה דוגמה אמא שלו, אישה טובה מסכנה. וקרה איזה מקרה מצער לאמא, חס ושלום. אז אי אפשר לומר, אמא השחורה הזאת. אז אמא טובה, זה משהו מצער קצת. ככה רבותיי השבת, זה כמו אמא שלנו, שבת. שבת קדושה מאוד, היה משהו מצער מאוד את כל עם ישראל. אבל השבת היא שבת קדושה. אז רבותיי הצדיקים האהובים, בשבת הקדושה הזאת כל כך, שקרה מה שקרה בעוונותינו הרבים, נהרגו רבותיי יותר מ-1,100 יהודים. ונהרגו באכזריות שאי אפשר יותר, אתם יודעים, כאילו, סתם כבר אנשים שמעו חלק מהדברים שהיו, השם ישמור ויציל. הבוקר דיברתי, הבוקר, אבא של חייל יקר. משמחת התורה הוא לא היה בבית החייל הצדיק הזה. חודש רבותיי, הוא לא התקלח, חודש. יום ולילה רבותיי, עומדים על המשמר של עם ישראל. אתמול הייתי בלילה, גדוד של חיילים, שאחראים בכיפת ברזל. להגן על עם ישראל. רבותיי, אנשים צדיקים, אנשים שמוסרים את נפשם על עם ישראל. נהרגו בעוונותינו הרבים, בימים האלה של הלחימה, כמו 70 חיילים רבותיי הצדיקים. זה נורא והיום מה שקרה. כמה נפצעו, כמה אימהות כבר חודשיים, הלב שלהם טרוד על כל הצער הזה, כל הדאגה לילדים. כל עם ישראל רבותיי עוברים חודשיים כאלה. רבותיי הצדיקים, אסור חס ושלום, חס ושלום, חס ושלום. היום לא תהיה חס ושלום להפסיק את האש. צריך להחזיר את האש הזאת בשיא העוצמה. בזה רבותי לא לשמוע, לא ארצות הברית או כלום. כל אחד ידאג לעצמו.
אם אין אני, לי, מי לי. אנחנו צריכים, רבותיי, אנחנו עם ישראל, לדאוג לעם ישראל. כולנו, רבותיי, הצדיקים עם ישראל, ערבים זה לזה. כולם צריכים, רבותיי, דעה אחת, ראש, למוטט את החמאס הרשעים האלו, רבותיי הצדיקים. אנחנו, את הדם שנשפח, רק השם ינקום. את הדם שנשפח מאחינו בני ישראל, שנשפח דמם של אחינו בית ישראל, רק השם ינקום. את דמם של החיילים הקדושים והתיאורים, רק השם ינקום. מכל הרשעים האלה. אנחנו צריכים, רבותיי, להשתדל לעשות את המאמץ שלנו בשליחות של השם יתברך להגן על עמו ועל נחלתו. שם חיילים צדיקים, משר הביטחון ועד אחרון החיילים, מהרמטכ"ל ועד אחרון החיילים, כולם יודעים את זה, רבותיי הצדיקים. צריך להמשיך את הלחימה ברשעים האלה, כמו שאמר הכתוב, מלחמה לאדוני בעמלק, בכל הכוח. וזה, רבותיי הצדיקים, השמחה של השם יתברך, הקדוש ברוך הוא. ומשם הישוע, הוא ייתן ישוע לכל עם ישראל, בשמחה וססון. ואל תדאגו רבותיי הצדיקים, ואתם שלום, וביתכם שלום, וכל אשר לכם שלום, ואל תחששו משום דבר רבותיי. כל אלה שמפחידים את העם, כולם מדומיינים, מבטיח להם מדומיינים ומבולבלים. המצב של עם ישראל מצוין, ברוך השם. החיילים של עם ישראל צדיקים, כולם שמורים, כולם מוגנים, ירצו כולם ישובו לביתם לשלום. והתמוטט עד האחרון שבעזה הרשעים האלה, לא יישאר מהם אחד בעזרת השם, יש שמחה לכל עם ישראל, אמן כן יהי רצון.